מעניין מאוד, אופייני מאוד. בארבע השנים האחרונות נעלמה מארץ ישראל המילה פרוטקציה. איש לא מדבר עליה, איש לא שומע אותה. פרחה באוויר. 29 שנים חיינו תחת משטר פרוטקציוניסטי המשחית כל חלקה טובה בעם עם הפתקים האלה הנודעים, והאזרח היה תלוי בשלטון בעצם מחייתו, בפרנסתו, בקיומו. קראנו דרור לכל הציבור, איש לא תלוי, אין אפליה, אין מפלים חבר מפלגה או חבר של מפלגה אחרת. וקראנו דרור לעם הזה בתוך ארצנו שלנו, במדינתנו שלנו.